אהלן חברים, שי מאופני הקיר. אנחנו פה לעשות הסבר קצר על כיוון הילוכים. הסבר בסיסי שייתן לנו קצת מושג איך להתנהל עם אופניים פתאום יוצא מכיוון, המעביר קיבל מכה, הקבל טיפה השתחרר, איך לתת לזה מענה עד שמגיעים לחנות שיעשו לנו את זה פיקס כמו שצריך. הילוכים שיצאו מכיוון, יש כמה אופציות שזה יקרה תוך כדי רכיבה. אם המעביר יתעקם, האוזן יתעקמה, הקבל איפשהו נמתח או השתחרר איכשהו, תוך כדי הפעלת כוח או מכה שהאופניים קיבלו. יש לנו כמה עקרונות בסיסיים. יש את ההגבלות של המעביר עצמו, שזה כמו שתי קירות שאנחנו נשים למעביר. קיר אחד יהיה בצד של הגלגל, שהשרשרת לא תיפול לנו לתוך הגלגל, מאחרי הגלגל לשיניים. וקיר אחד יהיה בחלק החיצוני, שלא ייפול מהגלגל הקטן של הקסטה החוצה. יש שני ברגים על כל המעבירים בחלק האחורי, שני ברגים קטנים. במעבירים פשוטים יותר זה בורג פיליפס, במעבירים היקרים יותר בדרך כלל זה LN2. היי ולואו. היי זה הקיר התחתון להילוך הקשה יותר, להילוכי כוח, ולואו זה להילוך לגלגלי שיניים הגדולים, ההגבלה אחרי הגלגל שיניים הגדול. ברגע שאנחנו רוצים לבדוק את זה, אנחנו נשחק עם הברגים, ואפשר לדחוף את המעביר ביד עד הסוף לראות אם השרשרת נופלת. אם השרשרת נפלה לנו, זה אומר שצריך לסגור טיפת ההגבלה. אם היא לא נופלת, אז זה עולה לגלגל הגדול ולא עושה רעשים, ההגבלה תקינה. אופציה שנייה שהקבל ישתחרר, ואז מה שיהיה לנו, יהיו לנו רעשים מהמעביר עצמו, או שההילוכים לא ירדו עד הסוף כמו שיש לנו פה. וזה אומר שרוב הסיכויים שקיבלנו מכה והאוזן התעקמה, ואז משהו הזיז את ההגבלה פנימה. אז יש לנו קודם כל להסתכל לראות אם כן, אז טיפה ליישר את זה עם היד אם אנחנו בשטח. או להחליף אוזן אם צריך, ואת העניין של העברה עצמה, אנחנו מסדרים כיוון הילוכים עם הקבל, אם זה לא עובר לנו חלק, או אם ההילוכים משמיעים רעש ולא עוברים או לא יורדים לנו, אז אם אנחנו רוצים, שאם יש לנו בעיה בהעלאה של הגלגלי שיניים, לגלגלים הגדולים, מה שאנחנו צריכים לעשות זה למתוח את הקבל. יש לנו מותחן בדרך כלל בשיפטר, ואנחנו נסובב אותו כלפי חוץ, וככה הקבל נמתח ואנחנו נכוון את ההילוכים. אם יש לנו בעיה בירידה לגלגלי שיניים הקטנים, אנחנו נשחרר את הקבל וזה יגרום למעביר לרדת יותר בקלות להילוכים הקטנים. זה בשביל לכוון את המעבר בין הגלגלי שיניים אחרי שקיבלנו את ההגבלות. יש עוד כיוון שבו בדרך כלל פחות נתעסק בשטח, שזה גובה של המעביר, זה הבורג הבודד שיש במעביר מאחורה, שהוא קובע לנו את הגובה של המעביר מול הגלגלי שיניים. מעביר שהוא פתוח מדי, שכביכול הוא מתוח יותר מדי אחורה, ההילוכים לא יעברו חלק, ואותו דבר הפוך, והשרשרת, אם זה משוחרר מדי, השרשרת גם תהיה רופפת בדרך כלל. הרבה מאוד אנשים עושים טעות ורואים שהשרשרת רופפת, ואוטומטית סוגרים את הבורג הזה כדי למתוח, אבל הם לא מבינים שבסוף זה יעשה להם בעיה בהילוכים, אם הם מותחים את זה יותר מדי. צריך לעשות את זה כמו שצריך ולראות, זה עדיף להגיע לחנות ולא להתעסק בשטח, אלא אם כן יודעים, זה לא כזה מסובך. אבל זה ההסבר הבסיסי ביותר איך לטפל בהילוכים בעצמנו. אנחנו כאן בשבילכם, תבואו, תהנו, תרוויחו.